ערב טוב, ברוכים הבאים לכיתה הווירטואלית של גוגל קלאס, הקורס פרגמטיקה. היום נדבר על עיקרון הקואופרציה וכללי השיחה של גרייס. תכנון, הגשה והקריאה על ידי דוקטור רזואן מג'יד. עיקרון הקואופרציה משמעותו פעולה משותפת. גרייס מניח כי בכל שיחה בין בני האדם קיימת מטרה משותפת, כלומר פעולה משותפת, וכל משתתף תורם להשגתה. תרומתו של המבע לקדום השיחה היא קנה המדע שבאמצעותו אפשר לקבוע את קבילות המבע בהקשר. לכן אפשר לראות את עקרון הקואופרציה כמעין כלל על, בלתי כתוב, המחייב כל משתתף בשיחה לתרום לקדומה. אם לפנינו דו-שיח, הנראה לכאורה מוזר בגלל היעדר קשר הגיוני בין המבעים, עלינו לחפש אחר קשר כזה מתוך הנחה, שהוא קיים מכוח עקרון הקואופרציה. למשל, הדו-שיח שלפנינו, א' אומרת לב' החלב נשפח על הרצפה. ב' אומרת לאלף, אל תדאגי, החתול צמא. לכאורה אין קשר בין המשמעות של שני המשפטים. אולם אם נניח שהמבע של ב' הוא תגובה על המבע של אלף, הרי יש בין השניים סוג של שיתוף פעולה קואופרציה. ומסתמא, יש לחפש קשר בין התוכן המילולי של אלף לבין התוכן המילולי של ב'. על פי תנאי הנסיבה נוכל לפרש את המבעים בצורה כזו. קדם הנחה של א', לא נזהרת שהפכת חלב על הרצפה, עכשיו עלייך לנקות זאת. הקדם הנחה של ב', אין צורך, החתול צמא ולכן הוא יבוא ללקק את החלב ולנקות את הכתם. על פי גרייס, מתבטא עקרון הקואופרציה בשיחה בארבעה כללים. כללים אלה קשורים לארבעה היבטים שונים של השיחה. אחד, עקרון הכמות. The maxim of quantity. יהיה אינפורמטיבי כנדרש בהתאם למטרות הנוכחיות של השיחה. אל תמסור אינפורמציה מיותרת. 2. עקרון האיכות. The maxim of quality. נסה להגיד את האמת. אל תגיד מה שאתה מאמין שהוא שקרי. אל תגיד מה שאין לו בסיס מבחינתך. 3. עקרון הרלוונטיות, the maxim of relation, יהיה רלוונטי. 4. עקרון האופן, the maxim of manner, יהיה ברור, הם מנעים מנסוחים מעורפלים, הם מנעים מנסוחים רב משוואיים, יהיה קצר, הם מנעים מעריכות מיותרת, יהיה מסודר. צריך לענות על שאלה חשובה, שעקרונות שיח אלה אמורות לנבוע מעיקרון כללי אחד, שהוא נקרא בשם עיקרון הקואופרציה שיתוף פעולה. מה זה העיקרון הכללי האחד? הוא אמור את מה שעליך לומר בשלב הנוכחי של השיחה שבה אתה משתתף. בנוסף לזה, יש דבר חשוב מאוד שצריך לדעת אותו. הרי הוא עקרונות המשנה האלה, הם מייצגים את קדם ההנחות שלנו שהן נאמרות במפורש בשיחה. לדעתו של גרייס, החריגה מן הכללים האלה מייצרת אימפלקטורה, השתמעות, ובאנגלית אימפלקטור.
הנוספת למשמעות הצפויה של המפיים. מהי אימפלקטורה? אימפלקטורה מונח המתאר המשמעות הנרמזת מהדברים הנאמרים. אולם היא לא נאמרת במפורש, מכיוון שהאימפלקטורה רק נרמזת. היא אינה תנאי לבחינת ערך האמת של המבע. האימפלקטורה של המבע יכולה להיות שקרית, אולם המבע עצמו יכול להיות אמיתי. לראות הדוגמות הבאות. א' אומר לבית, את רוצה פרוסת עוגה? בית, אני בדיאטה. מבחינת המשמעות המילולית, אין במבע שהשמיעה בית במקרה זה משום תשובה לשאלה שהשמיעה עליו. במבע שלה ולפנינו הפרה לכאורה של שני כללי שיחה. כלל הכמות, מסירת אינפורמציה מעבר לדרוש, וכלל הרלוונטיות, הדברים אינם רלוונטיים למבע קודם. אולם, על פי עקרון שיתוף הפעולה, מן הראוי לחפש אחר המשמעות התקשורתית של דברי בית, ברובד עמוק יותר. בצורה כזו, אנשים השומרים על דיאטה אינם צריכים לאכול מאכלים עשירים בקלוריות, והעוגה עשירה בקלוריות, ועליי להימנע מלאכול עוגות, לכן אינני רוצה פרוסת עוגה. תראו את הדוגמה. דו שיח בין א' לבית. א', יש לי רושם שהמנהל אינו שפוי בדעתו. ב', אתה אמרת. כאן מופרים כלל היחס וכלל האופן. אולם שוב, רק לאחורה. המשמעות התקשורתית העמוקה של דברי ב' תהיה בערך כך. אני נוטה להסכים לקביעה שלך, אולם מטעמים שונים איני יכול לומר זאת במפורש. ולכן זכור שלא אני אמרתי זאת, ואל תסתת אותי שלא כהלכה. בדוגמה זין, א' אומר לב' שמעת? יעל התגרשה. ב' ענתה לאלף, לא. בדוגמה זו יש לכאורה הפרה של כלל האיכות. המשמעות התקשורתית תהיה, הידיעה מפתיעה אותי מאוד ואני מאמין בנכונתה. יש להניח שייחוס המשמעות התקשורתית למבע שמשמע ב' תלוי בהיבטים פרמילוליים הנלווים אל האמירה. במקרה זה, גובה הטון וההנגנה להבעת תמיהה והפתעה רבה. בואו לראות את הסיפור המצחיק הזה. יש אישה יושבת על הספסל בגן הציבורי ובפניה כלב ענק רובץ על הרצפה. בא איש וישב לצדה של האישה. האיש שאל את האישה, כלבך נושך? האישה ענתה לו, לא. האיש ניסה ללטף את הכלב, והכלב נשך את ידו של האיש. האיש קרא, את אמרת הכלב שלך אינו נושך. האישה, זה נכון, אבל זה אינו הכלב שלי. השאלה. לאור תיאוריית עקרון הקואופרציה וכללי השיחה של גרייס, האם קיים עקרון שיתוף פעולה בין שני המדברים בשיחה? ומהו הכלל שהאישה מפירה בשיחה אשר עשה את הסיפור מצחיק ומעורר הומור ביחס לקורא השומע? תודה רבה על ההקשבה, להתראות ובהצלחה. דוקטור גזואן.